בחנות של אומן פה בכפר חלומוס. הכל עבודות יד, עבודות מעץ שהבחור פה עושה. הגענו לפה היום מהמלון שלנו בנסיעה דרומה לכיוון לפקימי, ועלינו פה לקצה ההר, לראש ההר, טיפסנו לעיירה חלומוס. Very beautiful. How many years it's this villages? How many years? I am. No, this village, Chlomos. 33 century. 33? Yes. So it's more than 100 years, about. Old village. I think it's one of the most...